מאיים במשבר קואליציוני אם לא תתקבל תוכניתו להעלות את מס הבריאות על האנשים העובדים כדי לממן לכולם ביטוח סיעודי על חשבון המדינה. משרד האוצר מתנגד להעלאת המיסים הזאת שעלולה להגיע לעשרות אלפי שקלים לאדם עובד בכל תקופת חייו. הנה הדיווח של קטי דור. דלת בת 47. אמה חולת אלצהיימר וזקוקה להשגחה 24 שעות ביממה. ביטוח לאומי אישר רק אחרי טרטורי בירוקרטיה אינסופיים 18 שעות טיפול בשבוע. דלת נאלצת לטפל באימה בעצמה. אני הגעתי למצב שבו באמת כל הצרכים האלה היו מאוד גדולים, ואני כבר לא מדברת על הלחץ הנפשי של להתמודד עם המצב הזה. נאלצתי בעצם לצמצם את היקף המשרה שלי בעבודה, ואחר כך גם לעזוב את מקום העבודה שלי, בגלל פשוט לדאוג לכבוד העצמי שלה. אלפי בני מעמד הביניים מכירים את הבעיה הזאת מקרוב. הורה שהופך בערוב ימיו לסיעודי וזקוק לטיפול והשגחה בכל שעות היממה, ואין מי שיטפל בו, כי מכסת השעות המקסימלית אפילו לא קרובה לצרכים במציאות. אחד מכל ארבעה אזרחים מעל גיל 65 נמצא במצב סיעודי, ואז בעצם הופכים את הזקן בערוב ימיו לבעצם תלוי בחסדים של בני המשפחה שלו או ביכולת הכלכלית שלהם לממן חלק גדול מהאשפוז. מדובר פה בסכומים של אלפי שקלים בחודש. חלק מהמשפחות פשוט לא מסוגלות לעמוד בדבר הזה. ארגוני חולים וזכויות אדם חברו לחזית מאבק אחת כשכולם מדברים על אותן מצוקות. האם זה נשמע למישהו הגיוני שאני צריכה להחליט לאבא של חיתול? מה שקרה? לא פעם ולא פעמיים, כי לא הייתה ברירה. כי פשוט הם מטפלים בשעות האלה, וההורים שלי לא יכולים לממן באופן פרטי מטפלים. הדרישות של השדולה למען ביטוח סיעודי לקשישים הן הגדלת מספר שעות הסיעוד הניתנות לקשיש וביטול מבחן ההכנסה לילדי הקשישים כתנאי לקבלה לאשפוז סיעודי. שר הבריאות יעקב ליצמן, שתומך לדבריו ברפורמה בסיעוד, מאיים כי אם לא תתקבל הרפורמה, יביא הדבר למשבר קואליציוני.